שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 לחמישי 2016, יום שישי ה-13. אפשר לדבר על זה רגע. קודם כל אני מקווה שיום העצמאות עבר לכם בשמחה ובססון ובכיף. אם אנחנו מדברים על יום שישי ה-13, זה התאריך שלפי המסורת ישו נצלב בו, ומאז יש ביום הזה לנוצרים מזל רע. 13, דרך אגב, הוא דווקא מספר מקודש ביהדות, מספר שמסמן מזל טוב, אז אתם יכולים להחליט פשוט לאיזה חלק אתם לוקחים את זה, לחלק של סיפורי האימה, או לחלק של מזל טוב. בסך הכל עוד יום כמו כל הימים האחרים, ומה שאנחנו נטען בו הוא יותר מכל מה שישפיע. בואו נדבר קצת על היום הזה. היום הזה מבחינה שמימית, ואני דווקא אתחיל באספקטים שלא קשורים לירח, ומשם אנחנו נרד לירח. היום מרקורי, שנמצא עדיין בנסיגה עד ה-22 במאי, נמצא במשולש לכוכב פלוטו ובצמידות לוונוס. מה זה אומר? זה אומר שוונוס מרקורי האלה נמצאים שניהם במשולש לפלוטו. זה אומר שקודם כל אנחנו כרגע גם מדברים הרבה בתוך מערכות היחסים שלנו, אחד עם השנייה. גם מעבירים המון מידע וגם קולטים המון מידע, וגם אם המידע הזה לא תמיד מועבר, יש שם פרוססינג מוחי לגבי מערכות היחסים שלנו וההתקדמות שלנו בהמשך הדרך, שנעשית גם מתחת לפני השטח. יש שם הרבה מאוד אינפורמציה שמושלכת מחדש אל תוך המכונה הפנימית שלנו, מעובדת שוב ומקיעה תוצאות החוצה. כרגע אנחנו צריכים להבין שיש איזשהו תהליך שקורה, שהוא קשור הרבה מאוד במערכות יחסים אצלנו בחיים, הוא קשור גם באיך שאנחנו מכניסים פרנסה הביתה, והדברים האלה קורים גם מתחת לפני השטח, בשינוי היותר עמוק שלנו, וגם כמובן בתקשורת עם האנשים שאיתם אנחנו ביחסים. אז אנחנו צריכים קודם כל לשים לב לזה, ולדעת שהתהליך הזה קורה, ואנחנו צריכים להיות רגישים אליו, ואנחנו צריכים לתת לו את תשומת הלב והכבוד המגיעים לו. זה דבר ראשון. עכשיו אם אנחנו יורדים לירח, שעושה היום כל מיני אספקטים יותר רגישים, אנחנו יכולים גם להבין למה זה כל כך חשוב היום להיות רגישים וטובים אל האנשים בסביבתנו. קודם כל, הירח מתחיל את הבוקר, ירח באריה, ב-150 לפלוטו. זה זמן שאנחנו צריכים להיזהר לא להיות אובססיביים לגבי הרעיונות שלנו, לשמור על ראש פתוח ולשמור על גמישות מחשבתית. לאחר מכן יש מרובה בין הירח למרקורי ונוס האלה, שמאתגר אותנו רגשית לגבי כל מה שקורה לנו בתוך מערכות היחסים שלנו, ולפעמים גם בדרך שבה אנחנו מביאים כסף ורכוש אלינו הביתה. לאחר מכן בשעה 4 אחר הצהריים יש משולש לאורנוס. זה זמן בעיקרון שהוא זמן חיובי, הוא זמן טוב, אבל זה גם זמן שיש לנו בו פחות סבלנות מהרגיל, אנחנו יותר מרדניים מהרגיל. ואז יש מרובה לשמש שעתיים לאחר מכן, שזה זמן שבדרך כלל יש לנו איזשהו קונפליקט פנימי או חיצוני בחיים שלנו, בין הזכרי לנשי, בין הצד היותר אגו-צנטרי שלנו, לבין הצד האמוציו-צנטרי שלנו, האמוציונלי שלנו. אז לשים לב ולהיות דווקא היום יותר רכים, יותר נשיים, יותר נקביים, באיך שאנחנו מתייחסים לחיים ולאנשים סביבנו, ואז משמונה בערב הירח הופך לשחור. אז כשאנחנו רואים את כל האספקטים האלה של הירח, ואנחנו גם רואים את הצמידות הזאת שמתרחשת במשולש לפלוטו בין ונוס למרקורי, אנחנו יודעים שהיום הוא יום שאנחנו צריכים לשים אליו לב מיוחד לאיך שאנחנו מתקשרים בתוך מערכות יחסים, לאנשים שסביבנו ולתפקיד שלנו בתוך מערכות היחסים האלה, ולהבין שיש תובנות חדשות שנכנסות, יש פרוססינג שנעשה גם מתחת לפני השטח, ואנחנו צריכים להיות קשובים לו. שתהיה לנו שבת שלום. תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.